ולאט לאט אולי עוד יצטרפו אלינו עוד אנשים, אז מה שלומכם חברים? מה העניינים? בעיקר חברות כאן, למרות שיש פה ככה איזה כמה מוטלים בספק, אני לא יודעת. מעולה, אריאל ששומעים. ליאת, תודה שהתקנת אותי שאת שומעת, נפלא, עדי. כיף לראותכם כאן, אני רואה שהצטרפו אלינו עוד כמה אנשים. שוש, ערב טוב! מה שלומך, שוש? איזה כיף לי. אני ממש מתרגשת. ממש כיף לראות פה את כולכם. נועה, שלום לך, מה שלומך? טוב, אז עכשיו אני קצת נרגעתי מהפדיחה הקטנה שעשיתי, יש מצב שקיבלת ממני שתי תזכורות, למרות שאחת מהתזכורות הייתה אמורה להיות ב-SMS, לא נורא. תמיד תעשו בדיקה, ואל תפסחו על שלב הבדיקה, לא סתם יש את שלב הבדיקה. זה יעזור לכם לחסוך בכל מיני ככה טעויות ופדיחות. אז מה הולך להיות לנו הערב היום חברים? קודם כל באמת אני ממש מודה לכל מי שהגיע לפה, פינה את הזמן שלו, משקיע בעצמו, אני באמת ככה מתרגשת, יש איתנו לא מעט, אני רואה שיעל גם הצטרפה אלינו, ניבי ערב טוב, ניבי, שלום, עיניו גם את כאן, איזה יופי. מוזמנים לרשום לי ככה שאתם שומעים שהכל בסדר ואנחנו ככה ממש מתחילות את השידור. אז מה הולך להיות לנו כאן הערב? אנחנו הולכים לדבר פה על שלושה עקרונות שהולכים להפיל אסימונים פה לאנשים. כמובן, אם אתם תבחרו בכך, אני הולכת לענות לכם על כל מיני שאלות של... אם אולי מתחוללות ככה אצלכם, למה זה לא קרה לי עכשיו, או למה זה לא עובד לי כמו שאני רוצה, ואיך בכל זאת אני יכולה לצאת מהמקום הזה, אני עומדת במקום הרבה מאוד זמן, איך בכל זאת אני יכולה לעבור לשלב הבא, למה זה קורה להם בקלות יותר ולי פחות. אז כל השאלות האלה אני מקווה ככה לתת להם מענה באיזשהו אופן, וגם... למי שבתחילת הדרך יותר, גם למי שעוד לא ככה התנסה וחווה קצת מעט אכזבות, אני מאמינה שהעקרונות האלה שהולכת לדבר היום עליהם הולכים לחסוך לכם איזושהי דרך, לחסוך לכם איזשהו, בואי נגיד, הרבה מאוד משאבים. אני חושבת שההזדמנות המאוד גדולה שהולכת להיות כאן הערב זה שהעקרונות האלה הם עקרונות שתקפים כל הזמן, זה עקרונות שבאמת אין להם תוקף, הם לא נגמרים, אז היום רלוונטיים לסיטואציה אחת שעומדת בפניכם, אבל מחר אתם יכולים, כל עוד הם זמינים לכם ואתם זוכרים אותם ואתם מה שנקרא עושים בהם שימוש, תוכלו בעצם לעבור ולשדרג את עצמכם כל הזמן, גם אם יהיה לכם כרגע איזה שהן סוגיות אחרות שאתם נתקלים ביניהם. אז העקרונות האלה בעצם יעזרו לכם בכל שלב לדעת איך אתם יכולים לעלות לשלב הבא. זה עקרונות שליקטתי ככה במהלך הדרך. ויכול מאוד להיות שזה לא הולך לגלות לכם את אמריקה, ויכול מאוד להיות שהעקרונות האלה כבר אתם מכירים אותם בצורה כזו או אחרת, או שמעתם. לא מתיימרת להביא פה ככה איזושהי חדשנות מקורית מטורפת. מה שכן, זה שאתם הולכים לשמוע אותם היום, אולי בהקשרים אחרים שלא שמעתם, אולי השפה היא אחרת, אולי הטיימינג שאתם שומעים, את הדברים האלה ידהדו היום ממקום אחר, כי יכול מאוד להיות שהגעתם לבשלות מסוימת, ואולי מה שנקרא לא סתם אתם נמצאים איתי היום, ובגלל זה באתם ככה לשמוע אותי. מי עוד איתנו? אני רואה שהצטרף אלינו גם בני, ליאת סגל, טלי, שלום חגית. מוזמנים ככה להגיד שלום בצ'אט. כיף לראות פה את כולכם. בהחלט
מרגש. איזה כיף לנו. אז אם אתם מעוניינים לעלות לשלב הבא בעסק שלכם, אם אתם, בוא נגיד, כבר נמצאים באותה נקודה כבר איזשהו זמן, אתם מתקשים אולי לעשות פעולות שונות בעסק שלכם, אתם עושים ומתעייפים ואולי מפסיקים. אתם מתקשים לראות את התוצאות, או שאתם מתקשים להביא לקוחות לעסק או לשמר אותם, ואתם נתקלים בכל מיני קשיים, זה בדיוק ההדרכה עבורכם, היא תעזור לכם לפחות להבין מה אתם יכולים לעשות אחרת, היא תעזור לכם לדייק את הדרך שלכם, היא תעזור לכם לעבור את המשוכות האלה. כי המון פעמים, הרבה מהפתרונות שאנחנו מחפשים, הם בעצם פתרונות חיצוניים. אנחנו חושבים שאולי מישהו אחר, אולי איזשהו יועץ, אולי איזשהו מישהו אחר שאצלו זה עובד, אולי הוא יגיד לנו מה אנחנו בעצם עושים לא בסדר. אז אנחנו הולכים המון פעמים גם ומחפשים את הפתרונות במקום של שיווק, ואנחנו מחפשים את זה במקום של מחירות, ואנחנו רוצים אולי יותר לקוחות, ואנחנו חושבים אולי צריך לשפר את יכולת המחירות. הרבה מהפתרונות שאנחנו תמיד נוטים לפנות אליהם הם המון פעמים מחוץ לנו. היום, בעקרונות האלה ובמה שאני רוצה להתעסק היום, אני הולכת להחזיר את זה יותר פנימה. אוקיי? הפוקוס שאני לוקחת היום בעקרונות שלנו, היא לבדוק קודם כל את עצמנו בכל מיני ככה אספקטים שונים. כי גם אם אנחנו מחפשים את הדברים במקום החיצוני, זה לא תמיד עוזר. כי גם אם אני אעשה עכשיו את הקמפיין הכי טוב, את הקורס מחירות הכי טוב, אם יש משהו בבסיס, אם יש משהו שאני בעצם לא מאפשרת לו, איזשהו חסם שקיים שם, אז זה לא יעזור לי, גם הקמפיין הכי טוב לא יעזור לי להביא את הלקוחות, או לפחות אולי אני אצליח להביא את הלקוחות, אני לא אצליח אולי לשמר אותם. ולכן כל התפיסה שאני הולכת להתייחס אליה בעצם לוקחת את כל התפיסה שלנו כלפי פנים. ואם נניח יש הרבה יועצים שיגידו לכם שהאמונה שלהם זה שהאדם הכי חשוב בעסק הוא הלקוח, אז התפיסה שלי היא שהאדם הכי חשוב בעסק שלכם זה אתם, אוקיי? אין אדם שהוא יותר חשוב, אתם המשפיעים העיקריים, ובעצם אני הולכת לגזור את כל העקרונות מאותה תפיסה הזו. אז השיטה שלי שנקראת עסקים חזקים מהרוח, השיטה שבעצם משלבת רוח וחומר, חומר ורוח, אין זה אומר שהדברים הם לא פרקטיים, להפך הם כן מאוד מאוד פרקטיים, אבל אני שואבת הרבה מאוד מכל התפיסה הרוחנית שלי, מהאהבה שלי לרוחניות, מהאמונה שלי, ובעצם הבסיס של השיטה גורס שבעצם כדי שהעסק שלנו יצמח, אנחנו צריכים לצמוח. ואם אני לא אצמח, אז בואי נגיד, אני אמשיך להתקל בהתנגדויות, ואני באיזשהו מקום גם אמשיך לסבול. כי אם אני לא מתפתחת, בדרך כלל סובלים, בדרך כלל קשה לנו, בדרך כלל לא כיף לנו. אז זה העניין, וככה זה גם קרה אצלי. בפועל, מי שלא מכיר אותי, אני כבר מלווה עסקים קטנים יותר מעשור, אבל בוא נגיד שלא תמיד הייתי ממוקדת, והרבה מאוד ככה התפזרתי, אפילו אולי ניסיתי לברוח קצת מהשליחות שלי, וזה בעיקר בגלל שההצלחה מאוד לא באה לי בקלות, הייתי צריכה להתעקש לא מעט עבור ההצלחות שלי, הייתי צריכה גם הרבה לחדד ולשייף הרבה מהיכולות שלי כדי להגיע למקום שאני נמצאת, הייתי עמוסת פחדים, עמוסת חסמים שהייתי צריכה למוסס, פוסט בפייסבוק היה לי קשה לכתוב לצורך העניין, בטח שלא לעמוד מול אדם ולמכור לו, קטנה ומפוחדת, ובמהלך העשור הזה האחרון באמת עברתי איזושהי דרך שהביא אותי למקום שהיום אני נמצאת בו. אבל אני יכולה להגיד לכם שמי שהכיר אותי לפני מה שנקרא יותר מעשור, לא מכיר אותי היום. זה כאילו אדם אחר לחלוטין, אני התחלתי בגיל מאוד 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 צעיר,
על כל הכוח שהבאתי, עמלתי לא מעט, והעסק שלי זימן לי לא מעט אתגרים, אני בטוחה שהרבה מאוד אנשים במקומי, יש סיכוי שלא היו מצליחים, אולי היו עוזבים ומתייאשים כבר מזמן, ולכן אני מרגישה שאני די, מה שנקרא, לא די, אני מאוד מנוסה, ובוא נגיד שלא יכולים להפתיע יותר מדי עם אתגרים, יש את כל הלקוחות האלה שבאים ואומרים, אני האתגר שלך, אני האתגר שלך, ווואלה, פגשתי יותר גרועים, ברוב המקרים זה, מה זה גרועים, כן? ברוב המקרים זה היה גם בדמותי, ועם כל הדברים שאני חוויתי, וחוויתי הכל, אם זה באמת תקיעויות, פדיחות למיניהם, כישלונות מאוד מאוד גדולים, ובאמת, הכל. אבל דווקא בגלל שאני חוויתי את המנעד הזה, גם של המקום הזה, של הקושי, של האתגרים, וגם מקום של הצלחות מאוד מאוד גדולות, אני כן יודעת להבדיל מה בעצם הוא, על מה צריך להצביע, על מה צריך לשים דגש, וזה מה שאנחנו הולכים בעצם להתמקד בו היום. אני יכולה להגיד לכם שמה שעזר לי בדרך, זה הסכמה לעבור את אותם חסמים, זה הסכמה שלי לחשוף את עצמי, זה הסכמה שלי להביא את כל כולי לידי ביטוי. הרבה מאוד זמן אני, מה שנקרא, נאבקתי להחביא כל מיני דברים בעצמי, לא הייתי אותנטית לגמרי, זה גם תהליך שעדיין קורה ומתהווה, זה משהו שהוא בעיניי קורה וממשיך כל הזמן. בוא נגיד שאחד מהרגעים היותר מכוננים היה שהסכמתי, מה שנקרא, לשלב את העסקים עם הרוחניות, מה שהרבה זמן פחדתי מזה, חשבתי שזה לא הולך ביחד, אגב מאז מגיעים אליי מלא אנשים שאני, מה שנקרא, יעזור להם להיות קצת יותר מוכנים ולהביא את זה גם בעסק שלהם. ואחרי כמה שנים באמת של מאבקים, ושהסכמתי בעצם להתמסר לשליחות שלי, זה מה שאני עושה. עוזרת לאנשים לחבר אותם לנתיבים של הפוטנציאל שלהם, לחבר אותם לשליחות שלהם, לדייק אותם, לעזור להם להתחבר לרצונות הבאמת עמוקים שלהם, ואני עושה את זה בשילוב הזה של הפרקטיות עם החומר, עם הרוח. החומר והרוח בעיניי זה השילוב המנצח. אני מזינה את כל הידע והניסיון העסקי שלי, מהאהבה שלי והאמונה הרוחנית שלי, ובעיניי התוספת הזה, קודם כל מעבר לזה שאנחנו נמצאים בעידן החדש, ואנחנו בכלל מתבקשים להתעורר מבחינה רוחנית, אני חושבת שהתוספת הזאת של ההסתכלות, של התפיסה הרוחנית, מאפשרת קפיצות יותר גדולות ומרחב עשייה הרבה יותר מעניין לעסקים. ובעצם מתוך התפיסה הזאת אני גם מאמינה שלכל אחד מאיתנו יש איזשהו חזון, לכל אחד יש איזו קריאה פנימית, ושלי בעצם היא באמת, כמו שאמרתי, לחבר אנשים לעבר שבילי הפוטנציאל שלהם, ודי משתלם לעשות את החיבור הזה, ודי משתלם לעשות את ההתפתחות האישית הזאת, כי אם אנחנו לא עושים אותה, כמו שאמרתי, אנחנו בעצם סובלים. קצת לספר לכם על זה, על ההצלחות אולי של השיטה הזאת, של השיטה שלי שמשלבת את הרוח והחומר, כי הלקוחות שעבדו איתי, היתרון המשמעותי בסיפור הזה של השילוב בין הרוח והחומר, זה קודם כל הצמיחה שהיא לא רק בעסק, בגלל שאנחנו עושים עבודה שהיא כוללת על עצמנו, עבודה התפתחותית, גם בעסק וגם באישי, הצמיחה היא בכל תחומי החיים, וזה איזשהו ערך בעיניי שהוא לא יסולא בפז. וכשאנחנו בעצם מחוברים לעצמנו, הדרך שלנו מתקצרת, אז זה גם הופך להיות חיסכון במשאבים, חיסכון באנרגיה, חיסכון בכסף, זה הדרך הכי זולה שאני מכירה, להצליח בעסק. בוא נגיד, תכף עוד לא אספרתי לכם על השיווק הרוחני שאני אספר לכם עליו במסגרת הסדנה שאני אציע לכם ככה בסוף הוובינר. אני אספר לכם על לקוחה שלי, למשל, שהתקשתה לסגור טיפולים ולשמר מטופלים. היום היא מצליחה להביא, מתוך המקום הזה של פתרון חסמים, להביא באופן אורגני פניות כל שבוע, לסגור סדרות טיפולים, לסגור סדנאות, וזה בעיניי מדהים רק בגלל המקום הזה, לא עם פעילות שיווקית מטורפת.
לקוחה שלי, שהתקשתה לנהל עובדים ולסמוך עליהם ולסמוך על עצמה, הגדילה את המחירות, אמנם בתהליך יחסית ארוך, אבל ב-300%, שזה מטורף, אוקיי? מחזורים מאוד מאוד גבוהים, רק בגלל שהיא בעצם צמחה ויוסיפה לעצמה כל מיני יכולות, שהיום היא לביאה בעצם שאי אפשר לעמוד בפניה. לקוחה נוספת שרק בעצם יצאה לאור ויצאה בכל תרועה רועמת, היא מה שנקרא גייסה מאוד נרשמים למדריכים שלה בצורה חינמית ואורגנית, מה שאם אתם מכירים היום אנשים משלמים הרבה כסף כדי לגייס נרשמים לרשימות תפוצה שלהם, והיא מכרה סדנאות בתשלום שהגיעו אליה בלי מאמץ, בלי שהיא כיוונה לכך. זאת אומרת, באמת יש פה בגישה הזאת היא בעיני יכולת לעשות קסמים, אז אני לא אגיד קסמים כי באמת האנשים עובדים בשביל ליצור את התוצאות האלה, אבל השילוב הזה, כשהולכים מדויק ומסיטים את החסמים, יש יכולת לאפשר לדברים להגיע אלינו ממש בקלות, בזרימה, ועל זה אנחנו הולכים מה שנקרא להעמיק ולדבר היום. אז בואו נתקדם. מה מחכה לנו הערב? אמרנו, הסימונים, שלוש עקרונות שהולכים ממש לתת לנו את התשובות לאיפה אני צריכה לשים את הדגש על מנת לעבור לרמה הבאה שלי בעסק. אז אמרנו, יכול מאוד להיות שאתם חווים איזשהו תקיעות, איזשהו קושי, איזושהי תחושת הישרדות, איזשהו חוסר אמונה. אגב, אני אשמח לדעת, שנייה לפני שאנחנו ככה צוללים, מה לכם, מה אתם חושבים שתוקע אתכם בעסק שלכם, אוקיי? האם בכלל אתם יודעים מה תוקע אתכם? האם אתם לא יודעים, לא יודעת, שתפו אותי קצת, אני רוצה לשמוע תשובות. בינתיים, ענת, גם לך ערב טוב. איך אפשר להגדיל את המטופלים בקליניקה? אנחנו נדבר על זה. היי, דניה מילר, מה המצב? איזה כיף שאת פה. אני שמחה שאתם שומעים. תודה, נועה. תודה, גם לי כיף שאת צופה בי פעם ראשונה. בינתיים, אני מחכה רגע לתשובות שלכם, שתכתבו לי אם אתם יודעים מה תוקע אתכם בעסק מלצמוח? עכשיו נכון, אנחנו הולכים לענות על זה, אל תדאגו. אל תדאגו, אנחנו הולכים לענות על זה. אבל מעניין אותי לדעת אם אתם יודעים, אם אתם יודעים מה תוקע אתכם. אז כלנית, את אומרת להגדיל לקוחות שמספקים עבודה על בסיס קבוע. זאת אומרת, מה שמעכב אותך היום בעסק, זה כי שאת לא יודעת בעצם איך להגדיל לקוחות. נועה אומרת לנו, דחיינות וחוסר התמדה. מה עוד? יש לנו עוד תשובות. עיניו, אולי אני לא משווקת מספיק טובה, אתם יודעים מה? אני לא אגיד את השמות, שתכתבו לי ככה בכיף. מה זה אומר גרפי, מי שכתב לי, תסבירי, פעולות שלא מביאות לי תוצאות מעולה, אמונות שמעכבות אותי. להניע אנשים לפעולה. עיניו, תודה, תודה, תודה שאת מאשרת לי לומר שמות. קודם כל, אם יש התקדמות יפה, זה נהדר, אבל עדיין אנחנו נרצה ללמוד כן להניע אנשים לפעולה. דחיינות. אגב, אני רושמת לי כן להתייחס לדחיינות, ואם אני שוכחת, בסוף נדבר על זה, אבל זה גם קשור למה שאני הולכת לדבר על זה, על מה שאני הולכת לדבר. הרצונות שלי לא מוחלטים, תלות בהצלחות או בתוצאות. אוקיי. אז אני חושבת שאם יש פה משהו שחוזר על עצמו, זה כן איזושהי התייחסות אלינו, פנימה, אוקיי? ולא רק מה שנקרא דברים חיצוניים. אז אני שמחה שאני נמצאת בחברה
של בעלי עסקים שמה שנקרא מבינים שזה קשור אלינו, כי יש הרבה מאוד עסקים לצערי שבעצם לא מבינים את זה, כי מבחינתם זה יותר באמת חיצוני. אני אתייחס לכל הדברים שדיברתם, כתבתם פה דברים נהדרים, והם בהחלט, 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 אנחנו הולכים לתת מענה על הדברים האלה. יופי. אז, אז כל אותם הדברים האלה שאני ככה מיקדתי את זה לארבע דברים ספציפיים, אם זה תקיעות, קושי, הישרדות, חוסר אמונה, כל הדברים האלה בעצם יש להם פתרון. והם כן באים לידי ביטוי בשלושה עקרונות שהם בסיסיים, ובעיניי זה ממש הבסיס, הבסיס של חיים בזרימה, ליצור עסקים בזרימה ובקלות, ובעיקר בלי מאמץ, כי זאת האמונה שלי. האמונה שלי, אם פעם חשבנו שצריך לעבוד קשה כדי מה שנקרא להצליח בעסקים או כדי להרוויח הרבה מאוד כסף, אני מאמינה שאם אנחנו נעבוד מדויק ובהקשבה אל עצמנו ובהקשבה מה שנקרא לתוצאות, למציאות, בוא נגיד לזה ככה, אז אנחנו יכולים לעשות את המציאות שלנו הרבה יותר קלה. אז בואו נתחיל כבר עם העיקרון הראשון. זה עיקרון הראשון, אני קראתי לזה בסיס, כי באמת כל אחד מהעקרונות הם בסיסים. הם בסיסים, הם ממש מה שנקרא אמות יסוד כאלה שהם עליהם מושתת העסק ובכלל הצלחה. אז הבסיס הראשון זה שהצמיחה של העסק תלויה בצמיחה שלך. העסק שלך הוא המראה שלך. והעיקרון הזה עוד יותר מחדד לנו את הפוקוס על עצמנו. עכשיו אני הולכת באמת לקחת את המקום המאוד אמורפי הזה, וממש לפרוט לכם את זה עם דוגמאות ועם דברים מאוד מאוד פרקטיים שאתם תוכלו ללכת וליישם את זה, וגם לקחת את כל הדבר, העיקרון הזה הוא יחסית מאוד גדול, כל העקרונות הם די גדולים, ואני הולכת באמת ככה לפרוט את זה ולעזור לכם ליישם את זה הלכה למעשה, ולראות איך אתם לוקחים מהעיקרון הגדול הזה, מה שנקרא לגזור את זה למקום שהוא בכלל ישים. אז בעצם העיקרון הזה אומר בכללי, קודם כל, כל מה שקורה אצלכם במציאות החיצונית הוא משהו שמתחולל אצלכם בפנים. זאת אומרת, שאם אני לא מצליחה במשהו, לא מצליחה למכור, זה משהו שהוא ככה, אני צריכה לבדוק עם עצמי. בדיוק משהו טרי מהיום, לקוחה שלי הסתבכה עם לסגור איזושהי סדנה, תאריך לסדנה, כי ככה הייתה צריכה לדחות את זה, ושאלתי אותה, אוקיי, תבדקי את הרגע מול עצמך, והיא פשוט הסכימה איתי, והיא אמרה, אני ממש מרגישה את זה, שאני ממש תוקעת ומסבכת את זה, וזה ממש ככה, והמון פעמים, דווקא הפתרון הוא לא דווקא, בדיוק הפתרון נמצא מבפנים. עכשיו, אני כבר ככה, לפני שאני הולכת לפרוט אותו, אני יכולה להגיד, העיקרון הזה מייצר הכי הרבה התנגדויות. עכשיו, הסיבה שהוא מייצר הכי הרבה התנגדויות, כי זה באמת ככה מבאס, מבאס לחשוב שאת כל חוסר הצלחה הזאת, ויש לפעמים מקומות של שנים, ואני חוויתי נניח באמת חוסר הצלחה של שנים, אוקיי? לא חוסר הצלחה מוחלט, אבל כן, כאילו זאת הייתה התחושה והחוויה. וזה באמת נורא מעצבן להבין שזה אני יצרתי. וזה מצריך בעצם תפיסת אחריות מאוד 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 גדולה ממני, וזה לא תמיד קל, וזה באמת איזשהו תהליך והבנה שהעסק שלי מזמין אותי כל הזמן להתפתח. במקום להסתכל על הקושי, אני צריכה להסתכל ולראות איך אני הופכת את זה לפתרון, איך אני לוקחת את הקושי הזה בעצם לאיזשהו שיעור עבורי שממנו אני יכולה בעצם לצמוח. אתן לכם דוגמה. אחת מהלקוחות שלי יש לה קושי במערכות יחסים. עכשיו שימו לב, כל הנושא של גיוס לקוחות, כל הנושא של להביא עוד לקוחות, לייצר עוד לקוחות, זה המון פעמים יושב
על היכולת שלי לתקשר עם האדם האחר, זה כל הנושא של מערכות יחסים. אם יש לי קושי במקום הזה, אז אני, מה שנקרא, עלולה להיות בבעיה גם שמה. אז אותה לקוחה בעצם היא מאוד מאוד קפדנית, אין לה יותר מדי חברות, היא לא הרבה מאוד מכניסה אנשים, אין לה הרבה מקום שהיא מאפשרת על ידה. ומה שקרה זה באמת, כמות הלקוחות שלה היא מצומצמת, והיא בעצם הבינה שזה העבודה שהיא צריכה לעשות, וברגע שהיא אפשרה ופתחה, זה אפשר לה להביא יותר לקוחות. עכשיו עוד פעם, בעיניים שלי לקוחות צריכים להגיע אלינו באופן טבעי. שוב, זה עניין של צמיחה, ואין זה אומר שאם יצאת הרגע על השוק, זה אומר שצריכים לבוא אלייך המונים. זה כן אומר שצריכים להגיע אלייך, בעצם להיותך מצהירה, אני רוצה להיות עכשיו בעלת עסק כזה וכזה, כן, לקוחות אמורים להגיע אלינו, ואם הם לא מגיעים, יש פה חסם, וזה מה שהמציאות החיצונית רוצה להגיד לך. וזה מה שאנחנו רוצים בעצם להקשיב לה. אז יכול מאוד להיות שגם יש בעיה שיווקית, אולי את לא חושפת את עצמך מספיק, אולי את בעצם הולכת על מה שנקרא מעט ערוצים, אולי את צריכה להרחיב ערוצים, אולי צריך לעשות עוד, אבל זה לא העניין, כי גם אם אני אפתור את הבעיה השיווקית ואני מחזיקה עדיין באותו חסם, מה שיקרה זה שזה לא יעבוד, ואז אני מתוסכלת מכל הכיוונים. אוקיי? אז אני ממליצה קודם כל להתחיל מעצמי. אני אפתור קודם כל את החסם, אני אפתור קודם כל את הבעיה הזאת שיש לי עם המערכות יחסים, ואז אני אצליח ואולי גם לראות שאולי באופן שיווקי זה יעבוד לי גם בלי להתאמץ יותר מדי. זאת אומרת שקודם כל, משימה ראשונה שלנו בנושא הזה של העיקרון הזה, זה לבדוק כל קושי חיצוני כמייצג משהו פנימי. איפה הוא פוגש אותי, מה אני יכולה לעשות בנידון, ולנסות עד כמה שיותר אני אנסה לבחון את זה בצורה שהיא אובייקטיבית. עכשיו זה סופר קשה, זה כמעט בלתי אפשרי. אני עכשיו בעצבים על משהו שלא הצליח לי, קצת קשה לי לראות את זה אובייקטיבי, וקצת קשה לי לראות שזה לא משהו שהוא בעצם אישי שלי. אבל זה מה שאני אנסה לעשות, אני אצטרך לנסות לא לקחת את הדברים האלה אישית, כי זה לא בעצם קרה לי, אוקיי? זה לא בעצם קרה מה שנקרא, אני אחדד, זה לא שזה לא בעצם קרה לי, אבל אם מישהו עשה לי משהו נניח, הוא המון פעמים, מה שנקרא, בא לתת לי את השיעור הזה, מה שנקרא, בא לתת לי את המראה הזאת, אולי דווקא עשה את זה עבורי. המון פעמים שאנשים נניח לא חוזרים אלינו, או אולי אפילו קצת מזלזלים בנו, זה בינם לבין עצמם המון פעמים. זה המון פעמים לא קשור אליי, ואנחנו לפעמים סתם מקשרים את זה אלינו. אז כל קושי חיצוני, אני בודקת את זה גם אצלי. באופן אישי אני יכולה לספר לכם, שכשמשהו לא מצליח לי, אני תמיד שואלת את עצמי, איפה זה משקף משהו שקרה בתוכי? אתן לכם דוגמה, נניח, אם לא מפרגנים לי מספיק בפייסבוק, במיילים, אני ממש לא מתעכבת על זה, כן, זה לא משהו שמטריד אותי, בכלל מי שמכיר אותי יודע שאני לא שם, אבל אם בא לי יותר, אני אשאל את עצמי איפה אני לא מפרגנת מספיק, אוקיי? אני תמיד אקח את האחריות על עצמי לראות איך אני יכולה לעשות יותר. מה שנקרא, יש לי כלל, כל מה שאהוב עליך, תעשה לחברך. רוצה משהו יותר, תעשי את זה את בעצמך עבור אנשים או עבור עצמך, תלוי במה העניין. אז לצורך העניין, אם אני לא מצליחה למלא סדנה, אולי יש משהו שאני חוסד במקום הזה. אולי יש מקום של חוסר דיוק. אני אבדוק גם את הדברים האלה. זה אגב אחת הסיבות שאני מקיימת את הוובינר הזה. הייתה אמורה להיפתח לי סדנה, סדנה שאני הולכת לספר לכם עליה בסוף הוובינר, ויש ככה הזדמנות מאוד מאוד טובה ששווה לכם לשמוע עליה. אז הסדנה הזאת הייתה אמורה להיפתח עוד לפני. קרו כל מיני אירועים, דברים שלא צפיתי, שגם עשו אותי, אבל עדיין, עשיתי את החושבים, זה לא יצא לפועל, דחיתי אותה, עשיתי חישוב מסלול מחדש, הבנתי מה אני צריכה לדייק, מה אני צריכה לדייק גם בסדנה עצמה, מה אני צריכה לדייק, הבנתי שאני צריכה לחשוף את הסדנה הזאת ליותר אנשים, בגלל זה אני עושה את הוובינר הזה, ובגלל זה אתם פה, ואני גם אגב מודה לכם שאתם פה איתי, מקשיבים,
ושומעים את מה שיש לי להגיד. עכשיו, אני רוצה גם להרגיע אתכם, כי כל מקום של קושי בעיניי הוא משהו טוב. כי קושי, התנגדות, חסם, זה מעולה, כי זה הרבה יותר טוב מזה שאני בכלל לא נתקלת בחסמים. ואם אני פוגשת את הקושי, אם אני פוגשת את האתגר, זה אומר שמאחוריו מחכה לי פריצת הדרך. אני רק צריכה להבין מה הוא אומר לי, איך אני פותרת את זה, זה לא תמיד קל, נכון. מצד שני זה מעודד וזה כבר מה שנקרא שלא יותר מתקדם מאשר לא לראות את הבעיה או לא לדעת מה הבעיה. יכולה לתת לכם עוד דוגמה מלקוחה אחרת מהממת שלי, שהיו לה מלא ביטולים בקליניקה, וזה הייתה איזושהי סאגה שליוותה אותנו כמה מפגשים, ובמהלך התהליך מסגרת זה הייתה ממש ככה חקירה כדי להבין מה הסיפור, וזה באמת לא שוחרר בקלות, אבל הדרך שהיא עברה הבינה, קודם כל זה פיתח אותה בצורה בעיני יוצאת דופן, זה ייצר לה איזושהי עמידות מטורפת היום שלא הייתה קיימת קודם. היא הבינה שהמון פעמים הפרשנות שלה לדברים הגיעה ממנה בכלל ולא מהלקוחות. היא הבינה שהמחויבות שלה לעסק צריכה להתחזק והיא שיפרה אותה בצורה יוצאת דופן, ושהתחילה ממש לא להימנע מלסגור סדרות של טיפולים. אז היום זה לא אומר שאין לה כמעט ביטולים בכלל, אבל זה לא מהווה איזושהי בעיה, וזה גם אפשר לה פריצת דרך בעסק. היא פתאום פתחה את עצמה לאפיקים אחרים, מקדה, דעיקה, וזה היה גם חלק מהתהליך הזה. אז המון פעמים, המציאות הזאת, הקשיים האלה עוזרים לנו לדייק את עצמנו. הם עוזרים לנו לצמוח ולהתפתח, והעיקרון הזה הוא בעצם מדבר גם על הצמיחה. נועה, תכף אני מתייחסת. והוא מדבר גם על הצמיחה, כדי שאני לא ככה אצא מהזה, אז אני רוצה לדבר איתכם על הנושא הזה של הצמיחה. אז אני יכולה להגיד לכם שהרבה מאוד בעלות עסקים שאני מכירה, היו שמחות רק להגיע בעצם לשירות, לטיפול, למחירת המוצר. מבחינתם כל מה שנקרא, תביאו לי את הלקוח אחרי שהוא כבר החליט שהוא רכש. עכשיו זה לא באמת עובד ככה, כאילו אין אפשרות שזה יהיה כזה נוח. ואם היה, כנראה שכולנו לא היינו פה ולא היינו מדברות ולא היינו מתעסקות בזה. אוקיי? כל הרעיון הזה, ההימנעות הזאת היא עוד פעם מקום שמצביע לנו חברה, שמה צריכה להתמקד, שמה צריכה להשתכלל, כי לא סתם השליחות שלך לקחה אותך למקום הזה, ואם השליחות שלך מפגישה אותך עם הצורך לעשות גבייה, או לעשות פולו-אפ, או לעשות חשיפה של מי שאת, הצמיחה שתעברי בדרך לשם, בדרך ללהיות גדולה, בדרך למקום הזה שאת אגב כנראה רוצה, אוקיי? הדרך הזאת היא הכרחית. היא הכרחית כדי שתוכלי להכיל את כל מה שמחכה לך באותו שלב. ולכן כל המקום הזה של חסמים והכל זה בדיוק כמו סימני דרך, זה תמרורים. אוקיי? ואם אנחנו מה שנקרא לא נבעל מהם, זה יכול ממש ממש לעזור לנו לקחת את הדרך יותר בקלות, באהבה. ולכן, עוד משהו שאתם רוצים לקחת על עצמכם, זה לא לפחד מהתנגדויות ומאתגרים, לנסות באמת להבין מה הם באו לרמוז לי, ומה שנקרא להתעסק בפתרון, פחות בבעיה. אז אני רוצה לחדד גם את הנושא של התנועה וצמיחה. ופה אני ממש ככה אוהבת להקביל את זה למקום הזה שכל דבר בטבע הוא צומח. שום דבר לא מפסיק לצמוח, לא החיות, לא הצמחים. אין מקום של צמיחה, אלא אם כן הצמח מת, הוא עדיין ממשיך לצמוח. וגם אנחנו צריכים להמשיך לצמוח, אבל פה האחריות היא עלינו להצמיח אותנו ולעשות את התנועה. ולכן כל הזמן אנחנו חייבים או רוצים, לא חייבים,
לשמר את התנועה הזאת. אני פוגשת הרבה בעלות עסקים שהן מאוד פסיביות, הן מגיבות, הן לא עושות את המעבר, הן עושות את המינימום, אם בכלל. וחשוב להבין שבלי תנועה אין צמיחה. ולכן אני כל הזמן צריכה לייצר את התנועה, והתנועה היא מגיעה מבפנים גם, אוקיי? ואם היא לא מגיעה מבפנים, כמובן שאפשר לחולל אותה גם בחוץ, וזה ישפיע גם פנימה, אבל אנחנו רוצות ליזום, אנחנו רוצות להשקיע בעסק שלנו, אנחנו רוצות לייצר את אותה צמיחה כדי לגדול. רגע? ובהקשר של צמיחה, אנחנו גם כמובן נדבר ונתייחס למקום הזה של התרחבות, ופה אני רוצה להסתכל גם על כל מקום שבו אני בעצם מונעת ההתרחבות. כל מקום שאני או חושבת בצמצום או פועלת בצמצום, כי זה גם בעצם שולל את הבסיס הזה, את העיקרון הזה. מה זה אומר נניח דברים של צמצום? אתן לכם דוגמה. אחת הלקוחות שלי היא הייתה עושה רק את המינימום. היא הייתה עושה רק את המינימום הנדרש, וכל פעם היא הייתה מתבאסת מהמקום הזה של אוף, למה לא מגיעים אליי עוד לקוחות, למה לא זה? ומבחינתה כאילו שתי פוסטים בשבוע זה היה וואו כאילו. אז לא, אוקיי? זה מקום של צמצום, מקום שאני יכולה לייצר התרחבות, זה פה, מקום שאני מייצרת שפע של תנועה. היא לא יצרה את התנועה, ובגלל זה גם כל הזמן אני הראיתי לה שהיא יכולה להשפיע על הדבר הזה. אז אני רוצה להתמקד בעצם בגישה שלי. לקוחה אחרת שלי, כל פעם שניסיתי להראות לה איך היא יכולה לייצר בקלות עוד הכנסה, אוקיי? ואני מדברת איתכם בקלות, יש לי לקוחות גם שיש להם הרבה מאוד ביקוש בעסק שלהם, אבל הן נורא מפחדות ומצמצמות. אז לקוחה שממש יש לה ביקוש, והעסק שלה יכול לצמוח בקלות, אבל היא נורא נורא חוששת, אוקיי? אז במקרה שלה, כל פעם שהייתי מציעה לה, בואי נעשה ככה, ובואי נעשה ככה, ובואי נעשה ככה, כל פעם את אומרת, אי אפשר, אני לא יכולה, כל פעם חיפשה מה שנקרא לעצור את הדברים, וזה מקום של צמצום. כל מקום שבו אתם לא מרגישות שאתם מסוגלות, כל מקום של אי אפשר, או אין לי, או אני לא יודעת שזה גם משהו שחוזר על עצמו, כי המון פעמים הוא פותר אותנו מעשייה, זה מקומות שאתם רוצים להתבונן עליהם, זה מקום שמה שנקרא הורס את הצמיחה ואת ההתרחבות שלכם, הוא פשוט קוטל אותה, ולכן אנחנו רוצים לעבוד על המקום הזה של יותר של צמיחה, תנועה והתרחבות. אני יכולה לספר לכם על הפחד הזה שהוא הפחד מלגדול, שהוא מנהל הרבה מאוד לקוחות, ויש לו גם כל מיני פנים. דוגמה אחת לפחד הזה, זה שבאמת לקוחה שלי שעבדנו ממש יפה, והיא ככה באמת התמידה יותר במקום של שיווק רוחני, למגנט וכן הלאה, פתאום הגיעו אליה באמת הלקוחות, כל העבודה הטובה שהיא עשתה על עצמה, פתאום נתנה פרי. ואז מה שקרה פתאום, זה התחילו להגיע אליה יותר משלוש לקוחות ביום. היא התחילה להילחץ מזה, זה ממש הציף אותה. והיא שמה לב שהיא מתחילה לשקר, והיא אומרת לה, לא, אני לא יכולה לקבל אותך היום, יש לי משהו אחר, תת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 
חוסמת, זה מקום שאני מצמצמת, וזה עוד הפעם, מונע את הצמיחה שלי. כי אני בעצם חושבת שאני לא מסוגלת להכיל את זה. ואני אומרת, אם זה מגיע אלינו, אני יכולה להכיל את זה. ולכן, כל המקומות האלה של התרחבות הוא מאוד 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 חשוב. אני רוצה להתמקד ביש, אני רוצה, יש הרבה מאוד בעלות עסקים שהן כל הזמן מבועסות, לא מספיק מרוצות, כל הזמן הן לא מסופקות ממה שקורה להן בחיים, ולפעמים צריך מה שנקרא להסתכל על מה יש לי, על מה השגתי, על הדרך שאני עושה ולהיות מרוצה מזה. כמובן השפה, אמרנו, מסוגלות בגישה של, של פתרונות ולא של בעיות. עכשיו, בינתיים, זה פחות או יותר ככה העיקרון הראשון. אני רוצה לרכז לכם את ההמלצות של איך אנחנו מיישמות את כל העיקרון הזה
בינתיים גם לעבור פה על דברים שכתבתם לי, ואם יש עוד שאלות לגבי העיקרון הזה, או לגבי איך מיישמים אותו, הוא די גדול, ואני גם ככה, אם תרצו, אענה לכם בהמשך, כי לא תמיד אפשר ככה להקל את הכל, וזה אולי ככה ירד לנו לאט לאט. אז דבר ראשון, אנחנו כמובן נבדוק כל קושי, כמו שאמרתי, איפה הוא פוגש אותי, מה הוא מסמל לי פנימה, אם יש אפילו תקיעות, איפה התקיעות הזאת קיימת אצלי? אנחנו לא מפחדים מהתנגדויות, כי זה משהו טוב, כמו שאמרתי, זה תמרורים, והם בדרך כלל מעידים על התקדמות, וגם מחביאים את פריצת הדרך מאחוריהם, להתמקד ביש, לשים לב לשפה שלי, לבדוק את הגישה שלי, האם אני מתמקד בבעיות הפתרונות, להחליף ביקורת בהכרת תודה, תודה גם לעצמנו, שאנחנו פה, שאנחנו ממשיכים, וכמובן, יש לכם אפשרות להתעסק תמיד בהשפעה האישית, כשמשהו לא עובד, כשיש דאגות, כשיש אנרגיות פחות טובות, תמיד אנחנו יכולים להשפיע על זה בעשייה. אני רוצה רגע לענות פה, נשאלתי פה, אני לא כל כך מבינה את השאלה, נועה, כתבת לי, הנה משהו שמקפיץ אותי, שנותנים לי על מנת לקבל ממני. בטוחה שזה קשור לאמונה מגבילה, אשמח שתדברי על החסם הזה. אני לא בטוחה שאני מבינה איפה זה בעצם חוסם אותך, איך זה מתקשר אני יכולה להבין. נו, אז תכתבי לי, כדי שאני אוכל ככה לענות לך, אם את פה איתנו עדיין. ואם יש לכם שאלות נוספות, שאלות נוספות, אז כן, אני רואה סגל, כתבת או כתבת, שחודש אחר חודש אני מצליחה וחודש אחרי שוב נפילה, על זה אני אדבר בדיוק בעיקרון הבא, אז מעולה. טוב, בינתיים אני לא מקבלת מענה מנועה, אז אני ממשיכה הלאה לעיקרון הבא שלנו. אוקיי, אז העיקרון השני הוא בן דוד או אח של, של העיקרון הראשון. הם קצת מתקשרים ואולי מכסים איזשהו חלק משותף, אבל כל אחד מהם מדגיש בעצם משהו אחר וחושף מקומות אחרים שבעצם אנחנו צריכים להתייחס אליהם. העיקרון השני מדבר על העסק כישות חיה. אני יכולה להגיד לכם שבאמת העיקרון הזה, בצורה כזו או אחרת, בכל מיני הקשרים, הפיל הרבה מאוד אסימונים להרבה מאוד אנשים. ובהקשר הזה, מבחינתי, לעסק יש חיים. מהרגע שיצרנו אותו, מהרגע שאנחנו בעצם התחלנו לעבוד בו, יש לו אנרגיות, יש לו חיים, הוא מושפע מאנרגיות, בעצם כל מי שבא איתו במגע משפיע על התוצאות, במיוחד כמובן אני, ואני תמיד מתייחסת אליו, פעם אחת נורא קל לי להתייחס אליו כמו אל ילד, ותכף נמשיך עם גישת הילד, אבל גם להגיד לכם שהוא כמו בעצם עציץ, אוקיי? או צמח, הוא צריך את ההזנה שלנו, הוא צריך שמש, הוא צריך השקעה, הוא צריך חום, הוא צריך אהבה, והוא לא יכול לגדול בלי ההזנה הזאת. הרבה יותר קל ככה להסתכל על זה, גם שהוא כמו ילד, כי כמו שאני לא יכולה בעצם לתת לילד שלי, להזניח אותו בוא נגיד, ולא לתת לו לאכול, ולא לתת לו לשתות, אני לא יכולה להזניח את העסק שלי ולא להשקיע בו. זאת אומרת שאחד הדברים שאני רוצה קודם כל, זה להשקיע בעסק. ולהשקיע בו מספיק זמן, ואני לא מדברת רק על מחשבות, כן? כי יש הרבה אנשים שחושבים שהם מחשבות, תכף אני אתייחס לזה גם, אבל זה לא מספיק, אני רוצה להשקיע זמן, אני רוצה להיות נוכחת, ולהיות נוכחת זה אומר להתעסק ביצירה, אוקיי? להתעסק ביצירה זה לא רק לכתוב סדנאות מאחורי הקלעים, או לפתח מוצרים, או כל מה שאתם עושים, היצירה מדברת על היצירה שלי והחשיפה שלה החוצה, ואם אני מתעסקת רק ביצירה מאחורי הקלעים ולא יוצאת איתה החוצה, אז זה חסר. אז אני לא בעצם נותנת
אני לא מבטאת את אותה ישות חיה שרוצה בעצם גם לצאת החוצה, היא הרי לא נוצרה סתם, היא נוצרה כדי להתגלם במציאות. ולכן, כמו שהילד שלי, אני לא אסתיר אותו, כמו שאני, מה שנקרא, צריכה להזין אותו ולדאוג לו, אוקיי? גם העסק שלי רוצה את אותם דברים. ולכן, דבר ראשון, כשאני מתייחסת לזמן ההשקעה בעסק שלי, אני רוצה למצוא את מקורות ההזנה. אתם צריכים למצוא מה הם מקורות ההזנה של העסק. וכשאנחנו מדברים על מקורות הזנה, אנחנו מתייחסים לתשתיות שלכם, אוקיי? מה מחזיק את העסק שלכם קיים? האם זה השיווק? האם זה המקום שלכם בפייסבוק? האם, לא יודעת מה, אולי הליכה לקבוצת נטוורקינג? כל מה שעובד לכם וממשיך להחיות את התנועה. זוכרים, דיברנו בעיקרון הקודם על תנועה? אז כל אותה תנועה, מה שמחזיר את התנועה אליכם, אתם מייצרים וזה יוצר איזשהו הד, אלה מקורות ההזנה שלכם. אתם רוצים תמיד לתת איזושהי אנרגיה שתחזיר לכם אנרגיה חזרה. ואם אתם רק תיצרו מאחורי הקלעים, כמו שאני רואה הרבה מאוד אנשים שמתעסקים רק ביצירה, ולא מתעסקים ביציאה החוצה, זה לא מקור הזנה מספיק חזק. וגם אתכם הוא לא ממלא המון פעמים. אז זה לא תמיד מספיק. אז המון פעמים המקורות ההזנה, אני אחפש אותם במקומות שיווקיים, במקום של פיתוח ובמקום של תחזוקה. עכשיו אני רוצה להעלות עוד סוגיה בנושא הזה של העסק שלכם ומקורות ההזנה שלו, ועל זה שיש לו באמת אנרגיה ומושפע מאיתנו. הרבה מאוד בעלות עסקים, דיברנו על זה שהן לא אוהבות לעשות כל מיני דברים בעסק שלהם, אוקיי? ויש דבר, יש צדדים שהן לא אוהבות בעסק. יש דברים שהן פחות אוהבות להתייחס אליהם, פחות אוהבות לגעת בהם. אבל בעניין הזה, אוקיי, כבר הוכיחו לנו שמים שאוהבים אותם, הם נראים יותר יפה. כשמקפיאים אותם ומה שנקרא, מסתכלים על, על המולקולות שלהם. הוכיחו כבר שאורס שאוהבים אותו ולא מקללים אותו, מתקלקל פחות מהר. ממש הוכיחו שצמחים שאוהבים אותם צומחים יותר טוב. ובהקשר הזה גם העסק שלכם יצמח אם אתם תאהבו אותו ובלי תנאים, מה שנקרא. תאהבו אותו על מישהו, תאהבו את כל הדברים בעסק שלכם, ממש כמו שאתם אוהבים את הילד שלכם, גם כשהוא מעצבן, גם כשהוא עייף, גם כשהוא חולה, גם כשהוא נידי, וגם כשאין לכם כוח אליו. אתם אוהבים אותו. וככה העסק שלכם רוצה שתתייחסו אליו, ואם אתם תתייחסו אליו בצורה הזאת ותאהבו אותו בלי תנאים, אז אתם תראו שהוא יחזיר לכם אהבה, והאנרגיה הזאת תחזור אליכם בגדול. עוד סוגיה שקשורה למקום הזה, זה המקום הזה של לצאת לחופשה, אוקיי? ופה אני יכולה להגיד לכם שיש איזושהי שיחה קבועה שאני שומעת הרבה מאוד אנשים, עם הרבה מאוד בעלי עסקים, זה שאחת לכמה זמן יש לי איזה לקוחה שמחליטה שהיא רוצה לקחת איזשהו פסק זמן, שבת קצת לכתוב חומרים, או רוצה לקחת רגע איזושהי חשיבה מחודשת, כל מיני דברים בסגנון הזה. ואני יכולה להגיד לכם שכמו שהילד שלכם, אתם לא יכולים לקחת הפסקה ממנו, אוקיי? אתם לא יכולים לקחת פסק זמן מילד, אוקיי? אתם לא יכולים גם לקחת פסק זמן מהעסק שלכם, כי זה הזנחה, וכמו שאמרתי לכם, אם אתם לא תשקיעו בו, אוקיי? הוא כמו עציץ עם בול, אוקיי? וזה מה שקורה גם לילדים, ילדים מוזנחים, קצת קשה להם לצמח בצורה טובה. אז אל תתפלו שהעסק שלכם לא יסבול מזה. אני באמת שומעת הרבה מאוד דברים של לקחת את הפסק זמן הזה, ואני יכולה להגיד לכם שאין דבר שאי אפשר לעשות ב-ongoing. אין דברים שאי אפשר לעשות תוך כדי. ולכן, כאילו, אל תאפשרו בכלל מקום כזה שיהיה אפשרי, מה שנקרא, להזניח רגע את העסק. אני יכולה להגיד לכם שגם אני, שאני תכף יוצאת לחופשת לידה, את הבטן הזאת אתם לא רואים, אבל בגלל זה אני קצת קשה לי לנשום. זה השלב שבו אני מתקשה ככה לנשום, אני מתנשפת יותר.
אז במקרה הזה אני רוצה שתחרטו לכם על העניין הזה שאין חופשות מהעסק, אי אפשר לקחת חופשות מהעסק, ויותר מזה, אם אתם לא תשמרו על קצב יציב ותנועה תדירה וקבועה, אתם כל הזמן תצטרכו להשקיע הרבה מאוד אנרגיה מיותרת, זה ידרוש מכם הרבה מאוד משאבים שלא חייבים להיות ככה, כי אם שומרים על קצב יציב, לא צריך להשקיע כל הזמן מחדש. פה אני רוצה להתייחס למה שרשמת פה, סגן. כי פה את אומרת, חודש אחד אני ממש מצליחה, וחודש אחרי זה ישוב נפילה. לפעמים אתם תראו אצל בעלות עסקים שיש בעצם איזושהי תבנית מסוימת. אז התבנית יכולה להיות שבוע אני עובדת, שבוע אני בבאסה, או התבנית יכולה להיות מה שנקרא, אני שמחה שיש פה תובנות, אופה, איזה כיף. יש כבר תובנות, מוזמנת לשתף אותנו בתובנות שלך. אז התבניות, אני חוזרת אליהן. אז יכול להיות לנו איזושהי תבניות, שהן בעצם אני מתמלאת בעשייה, אני פועלת אפילו לפעמים בפול פאוור, ואז אני מתעייפת. עכשיו, מה שקורה שאנחנו מתעייפות, אוקיי? אם אנחנו לא משקיעות את אותה רמת אנרגיה באותה רמה של תדירות, אפילו המון פעמים, נראה לי שאני תכף מתייחסת לזה, למקום הזה של חוסר יציבות רגשית, שגורמת לנו המון פעמים ליפול, ואז אני נעצרת. ואז כשאני נעצרת, אז זה בעצם מקום שבו גם הוא מפר לי את הקצב היציב של העשייה שלי. ומעבר לזה שהוא שומר לי, שהוא שובר לי את הקצב היציב, הוא יוצר אצלי הפסקה. אז כמו שאמרתי, זה עוד פעם, אני צריכה להשקיע בהנאה המחודשת שלי. זה הרבה יותר אנרגיות, זה יכול לייצר לי עייפות, וזה סתם איזשהו מאמץ שאין בו צורך, ובאמת אפשר ככה לוותר עליו. אבל גם זה איזשהו מקום שעלול לפגוש אצלי בעיה שאני קוראת לה בעיית מחויבות. הרבה מאוד בעלות עסקים מגיעות, זה גם איזושהי תבנית שאני פוגשת לא מעט, נניח אחת לשלושה שבועות, אחת לחודש, פוגשות איזושהי חוסר הצלחה מסוים, ואז הן נופלות למקום של חוסר יציבות רגשי כזה, כזה או אחר, ואז הן מחליטות, אוי, האם אני בכלל במקום הנכון, האם אני מספיק טובה, אולי אני לא במקום הנכון, אולי אני לא צריכה לעשות את זה. ודווקא המקום הזה שהן כאילו נופלות אליו, מייצר עליהם המון פעמים את התירוץ הזה, שהוא מספיק לגיטימי, נותן להם לגיטימציה ליפול. עוד הפעם, מה שנוצר כתוצאה מזה, אני כרגע מתעלמת מלמה זה קורה ואיך זה קורה. זה כן המון פעמים יושב על מחויבות, לא תמיד ככה, המון פעמים זה גם על הקושי בלייצר את האיזון הזה, אבל בשורה התחתונה זה פוגע לי בקצב היציב, ועוד הפעם, זה חלק מהעיקרון הזה שאני מתעלמת מהמקום שבו העסק הוא ישות חיה, ואני צריכה להתמקד בה, ואני לא יכולה לקחת את העצירות האלה, ונכון, לפעמים אני לא יכולה לנתק את זה, אבל עליות וירידות, זה משהו שהוא חלק מהדרך שלנו. תחשבו, אנחנו בתנועה, אנחנו כמו הים, אנחנו גלים גלים, יש גלים טובים יותר, יש עליות, יש ירידות. אנחנו לא צריכים להתרגש מזה. בטח לא לאפשר את ההפסקות האלה. חלק מהדברים הולכים, חלק מהדברים לא הולכים. גם אני, שאני יכולה להגיד לכם שאני במקום שאני מאוד מרוצה מהמקום שהעסק שלי הגיע אליו. וואלה, לא הכל עובד לי טוב. הנה סדנה שרציתי לסגור ולא נסגרה לי. שטויות. מה שנקרא, חושבים מסלול מחדש, מתקדמים הלאה. אני רוצה רגע לסיים את העיקרון הזה. אם יש עוד דברים, תכתבו לי. אני אוהבת את השיתופים שלכם. אז איפה אנחנו? רוצה להתייחס רק בקטנה כדי לסגור את הפינה על זה יש את אלו שכל הזמן אומרות, כי אמרתי, להיות נוכחת, להשקיע בעסק ולהשקיע, זה לא אומר להיות שם במחשבות. אוקיי? הרבה מאוד בעלות עסקים אומרות לי,
מה, אני כל היום, העסק כל היום במחשבות שלי, העסק כל היום במחשבות שלי. זה כמו שאני אהיה חברה טובה שלכם, אני לא אפגוש אתכם, אני לא אדבר איתכם בטלפון, אבל בפעם שאני אפגש, אני אגיד לך, וואי, כל הזמן חשבתי עלייך. נו, באמת, מה זה עוזר לנו? אוקיי? זה לא באמת עוזר, זה גם לא עוזר בעסק. זה לא מקדם שום דבר. במחשבות אנחנו לא מייצרים התקדמות, לא מייצרים תנועה. תנועה קלה היא לא מניעה המון פעמים. היא בעולם הרוח המחשבות המון פעמים, היא לא בחומר. אנחנו מאמינים בשילוב הזה של הרוח והחומר, בליצור את הדברים שאנחנו חולמים ומרגישים ומשתוקקים שיקרו במציאות. אז עוד אחד מהדברים שהם בעצם איזה שהם קשורים לעיקרון הזה, זה המקום שבו האנרגיה הכללית שלי, אבל גם הפרטנית, בכל משימה ומשימה, בכל תחום ותחום, משפיעה על העסק שלי. כמו שאמרנו, זה אישות אנרגטית. אם אני אבוא ויעשה שיווק בבאסה, אם אני אעשה גבייה בחוסר חשק, לא יגיע הכסף, לא יגיעו הלקוחות, אוקיי? אז נכון, כולנו מכירים את המחשבה, יוצרת מציאות והאמונה שמגשימה את עצמה, לא תמיד אנחנו מיישמות אותה בפועל. דווקא אנשים הכי רוחניים שמאמינים במקום הזה, המון פעמים נופלים על המקומות הקריטיים האלה, שהם נורא מאמינות במקום הזה, אבל עוד שנייה לפני שהם בכלל יצאו לדרך, הם פוסלים... לא יודעת מה, נניח פרסום בקבוצות, הרבה מאוד אנשים, פרסום בקבוצות פייסבוק, הרבה אנשים שוללים את זה עוד לפני שהם התחילו, אוקיי? עכשיו זה עניין, כי אם אני יוצאת לדרך ואני מיד פסלתי את זה, קרוב לוודאי שאני לא אצליח שם, אז חשוב מאוד לבדוק את זה, ובהקשר הזה, מה שאני רוצה שתשימו לב, זה איך אתם מייצרים את התדר הגבוה הזה, גם אנרגטי, אבל הוא מה שנקרא, הוא קשור למקום הרגשי שלכם, הוא קשור למקום שבו אתם רוצים לשמור על תדר גבוה, ואם אתם רוצים, אתם יכולים להתחיל, יש כל מיני רעיונות. איך לפתוח כל בוקר עם תדר גבוה? עכשיו לא מזמן ראיתי בפייסבוק איזה מישהי שיתחילה לשים מוזיקה לבוקר, ולהתחיל בלייב או באיזשהו סרטון, ללמד אנשים לרקוד או לעשות כל מיני תנועות, זה מגניב. אפשר לעשות ספורט, מדיטציה, כל דבר שעוזר לכם להרים את האנרגיות ואת התדר. ובעיקר מה שנקרא לשמור על היציבות הרגשית הזאת, ה-ups and downs האלה, אם לא נותנים להם ביטוי ולא נותנים להם יותר מדי מקום, הם פשוט חולפים. אבל גם צריך לשים לב לאמונה שלנו בעצמנו ולביטחון, כי גם זה, העסק שלנו מושפע מזה, ואנחנו רוצים כל הזמן להיות במקום הזה של הצמיחה. אני יכולה לתת לכם דוגמה, יש לי לקוחה שהיא מוכרת מוצרים, והעסק שלה הוא, אין מה לעשות, אמרתי לכם, הוא מושפע ממנה, זה מראה, זה הכל, אבל היא כל פעם שהיא עוברת איזה שהם אתגרים אישיים, משברים אישיים, נכנסת לחרדות, המחירות יורדות. עכשיו, איך שהיא יוצאת מזה, פתאום המחירות עולות, וזה ממש ככה, ואתם תראו איך אתן משפיעות על העסק בכל רגע נתון, בכל פעולה שאתם עושות, ויש לכם השפעה מיידית על הדברים, וזה כל כך המון פעמים פשוט. אז זה יופי בעיקרון הזה, שאומנם זה לא תמיד קל ליישם, אבל כשמיישמים וכשלומדים את הפטנט הזה, זה יכול להיות באמת קל. אז אני רוצה לשים לב לאנרגיה שלי במסגרת של כל פעולה, ולדאוג שכשהעסק שלי לפעמים גם יש לו רצונות מעצמו, אם זה נניח באמת, כל מיני הזדמנויות שמגיעות אליכם, ומקומות של אולי רצונות של העסק להתפתח בערוצים מסוימים, אתם רוצים להיות קשובים לו וגם לא לצמצם במקום הזה. אז מה זה אומר, אם את, אני רגע עונה על שאלה, אז מה זה אומר אם את במצב די סטטי בעסק? אז עוד פעם, אז אם אני מתייחסת רגע לשתי העקרונות האלה, וזה בדיוק, אני שמחה שאת שואלת אותי את זה, אז דבר ראשון, אני בודקת עם עצמי, האם הסטטי הזה פוגש אותי באיזשהו מקום? האם זה מה שאני רוצה? האם זה נוח לי? אוקיי? האם זה משהו שאני מייצרת?
האם אני יכולה לעשות משהו אחר שיוציא אותי מהסטטיות הזה? אני יכולה להגיד לך שאני יכול, אני הייתי במצב שבו היו לי, בוא נגיד, תקופה אחת היה לי, זה כאילו פשוט בשני מקרים שונים עבדתי על אותם דברים. פעם אחת היה לי 5 לקוחות, ובמשך הרבה מאוד זמן 5 לקוחות לא זזתי מזה. שמבחינתי זה לא, זה לא, זה לא מצב טוב, ממש לא. הפעם הבאה הייתה שהייתי תקועה ב10 לקוחות, וכל הזמן רציתי לראות איך אני בעצם עוברת את השלב הזה, ולא משנה מה קרה. כל פעם זה, לא הצלחתי לעבור את זה. גייסתי אחד, הלך אחד. הבנתי שזה קשור אליי. במקרה הזה של 5 לקוחות, שם הייתי צריכה לעבוד על המחויבות, להתחייב לעסק, ללכת עד הסוף, להתמסר למיקוד מסוים, וכשעשיתי את זה, זה עבד. וכשאני, אוקיי, מעולה, אז הנה אני עונה לך. היא אמרה לי, בדיוק רשמה לי, בדיוק על זה אני מדברת. וכשהייתי במקום הזה של לעבור את הרמה של 10 לקוחות בו זמנית, אז הבנתי שזה פה כבר אני צריכה לצאת מגבולות הנוחות שלי עוד הפעם, אבל במקומות אחרים. אז זה היה תלוי בהקשרים של חשיפה, זה היה תלוי בהרבה מאוד בקשרים של של, בוא נגיד, חסמתי הרבה מאוד לקוחות. אני הרבה פעמים חסמתי, גבריאלה, תהיה הקלטה, אני אשלח לך. אוקיי? רק היא תהיה מוגבלת בזמן, אז תשימי לב. אז אני אומרת, אני הרבה פעמים חסמתי אנשים, כאילו, היה לי איזושהי תדמית מסוימת על איזה סוג לקוחה צריכה להיות הלקוחה שלי, והיא צריכה להיות מודעת, והיא צריכה לבוא ככה, והיא צריכה לבוא ככה, ולכן פשוט חסמתי. אז הייתי צריכה לעבור כל מיני דרכים, אבל כל פעם שמה שנקרא נתקלתי בקושי הזה, שאלתי את עצמי עוד ועוד, למה זה קורה? למה אני נעצרת במקום הזה? למה אני לא מצליחה לעלות מעבר לשלב הזה? וכל פעם הגיעו מקומות אחרים שפשוט עבדתי עליהם. אז מה שאני מציעה לך זה באמת, כל הזמן להסתכל פנימה, כל הזמן לשאול, אוקיי? אפילו להתייעץ על זה, זה לא חייב להיות שהמון פעמים התשובות הן אצלך, המון פעמים אני הייתי מקבלת את התשובות גם מבחוץ. לפעמים יש דבר כזה, אחת מהלקוחות שלי דווקא המהממות, לימדה אותי את זה, פשוט לפתוח שאילתה, זה מה שנקרא מושג שלה. אני פשוט פותחת שאלה, מתנהלת איתה. היא, מה שנקרא, אני לא צריכה לענות עליה באותו רגע, אבל השאלה הזאת היא מתחוללת אצלי, אני, מה שנקרא, הולכת איתה כמה זמן, ובסופו של דבר אני מקבלת גם עליה תשובה. אוקיי? אני מקווה שעניתי על זה, עדי. אם לא, תכתבי לי בצורה יותר ספציפית, אפילו במייל או משהו כזה, אחרי זה אנחנו נדבר על זה. רגע, אני חייבת לשתות. ואנחנו מגיעים לעיקרון האחרון, כן, כן, כלומר לעשות עם השאלה הזאת היא דרך, כן, לעשות עם השאלה הזאת היא דרך יכול מאוד להיות, כמו שסיפרתי לכם עם הלקוחה של הביטולים, עברנו דרך, אז פתרנו בהתחלה את המקום הזה של הביטולים, למה זה קורה, אמרנו אולי זה בגלל הפרשנות שלה שמזלזלים בה. אחר כך זה אולי היה המקום הזה שבו היא לא עריכה את עצמה ולא סגרה מה שנקרא סדרות. זאת אומרת, כל פעם ניסינו כל מיני דברים אחרים וכל דבר כזה היה מדויק יותר עד שזה באמת נסגר. גבריאלה אומרת לנו פה, אפשר לעשות מדיטציות על שאלות כאלה בהחלט. זה בדיוק אותו דבר, רק שמבחינתי מדיטציה בתנועה או ongoing זה גם עובד. אז יש לכם עוד פה כלי, תודה גבריאלה. אז רק נסכם את הדברים. תשקיעו בעסק שלכם זמן שהוא מספיק על מנת שיתפתח, ראו בו כילד נוסף, וזה אומר לאהוב אותו על כל מי שהוא. למצוא את מקורות ההזנה כדי שהוא יוכל בעצם להתפתח ולצמוח. למצוא את הדרך לאהוב ולפחות לחיות בשלום עם כל חלק שאתם עושים בעסק, וזה אומר
למצוא את הפתרונות המתאימים, גם אם זה אומר לקחת אנשים אחרים ולשלם על זה כסף, העיקר שאתם בעצם מוצאים את הדרך להיות באהבה שם. לייצר תדר גבוה וקבוע, זה משהו שהוא חשוב מאוד. לשמור על קצב יציב ותנועה, סופר חשוב, אולי אחד הדברים בעיניי חשובים ביותר, שגם חוסכים המון המון באנרגיה. ולשים לב לאנרגיה שלי ואיך אני באה לכל פעולה בעסק. ואנחנו מגיעים לבסיס השלישי והאחרון, זה, אני אשתדל ככה שהוא יעשה יותר קצר, כי אני רואה שאנחנו גם חורגים קצת בזמן, ואני תכף הולכת לשחרר אתכם, אז אל דאגה. אז הבסיס השלישי מדבר על הרצון שלכם, ובתפיסה שלי של הגישה, מבחינתי הרצון הוא אחד הדברים החשובים ביותר, הוא הצינור לנשמה שלנו, הוא המפתח החשוב ביותר להבין את הכיוון הנכון, ולהבין את השליחות שלי, כי אם ככה נרחיב בקטנה על שליחות, השליחות לא תמיד נחשפת אליי, בוא נגיד שהשליחות היא מתפתחת, זאת אומרת שלא בטוח שאני היום יודעת מה השליחות שלי האמיתית, אוקיי? ואני פשוט כל פעם מההתפתחות שלי ומה שאני מאפשרת לעצמי בהתפתחות של התודעה שלי, אני פתאום יכולה להיחשף לעוד ועוד דברים שהיא חלק גדול יותר מהשליחות שלי, אוקיי? גם עוד פעמים אנחנו תופסים תפיסה מאוד מצומצמת של השליחות ופתאום היא מתרחבת לנו ככל שאנחנו מתפתחים. אז הרצון הוא איזשהו מצפן, הוא מוביל אותי לדרך הנכונה והמדויקת. רק מה הבעיה, אוקיי? כדי להגיע אליו המון פעמים אנחנו צריכים לעבור כל מיני רצונות שהם כאילו רצונות דמה, אוקיי? רצונות שהם לא באמת הרצונות שלנו, אבל או שאנחנו סוחבים אותם מימי ילדותנו, מה שנקרא, שאגב, הם, גם כשסחבנו אותם מימי ילדותנו הם לא היו שלנו, הם היו של מישהו אחר. אוקיי, או של ההורים שלנו, או של אנשים מסביבנו הקרובים, או של כל מיני ארכיטיפים שאספנו לעצמנו, שחשבנו שזה מה שמתאים לנו. לצורך העניין, לקוחה שהיא זמרת, שליוויתי הרבה מאוד שנים, תמיד אמרה לי, אני כל החיים חלמתי להיות נערת רוק, אבל בסופו של דבר הבנתי שאני בכלל שנסונרית. אוקיי? זה איזושהי, מה שנקרא, השלמה עם מי שאנחנו שקורית ככל שאנחנו מתבגרים. וזה ככה בדיוק מתאר ומחדד את ההבדל בין הרצון המדויק שלנו, הרצון שלנו האמיתי, לבין מה שאנחנו חושבים אולי שהוא הרצון שלנו. אז המון פעמים, הדרך לדייק את הרצון היא דרך של התפתחות, היא דרך של לקלף את הקליפות, היא דרך של מסע לעבר האותנטיות שלכם. ואם אני רגע אדייק, הרצון שלכם הוא מהלב. וכשאנחנו משלבים עסק ורצון, פה מתחילה קצת איזושהי בעיה, כי המון פעמים, דווקא במקום הזה, אנחנו קצת מתבלבלים, ובעסק שלנו, הרבה פעמים אנחנו נוטים לפעול מהראש. וזה בעיה. כי אז הרצונות שלי מתערבבים, עם כל מיני מחשבות של מה נכון, או מה הלקוחות שלי רוצים ולא מה אני רוצה בהכרח, או מה אני טובה בו במקום מה אני רוצה, וזה, ואני, שתדעו לכם, בוא נגיד, במהלך הדרך פיתחתי לי שיטה של לשמוע אנשים שמזייפים לעצמם. וכשאני שומעת מישהו אומר לי, אבל אני טובה בזה, זה מיד מקפיץ אותי. כי הרבה פעמים אנשים בעולם העסקים, בוחרים מקומות שהם טובים בהם, ולא מקומות שהם רוצים, ומה שנקרא מה שנמצא אצלהם בתשוקה הפנימית. אז יכול להיות גם כל מיני דאגות הישרדותיות, והכל שמסיטים אותי המון פעמים מהרצון האמיתי שלי. אז קודם כל, תודה, תמונה מהממת, אחלה. למה את מתכוונת בדיוק? את יכולה לתת דוגמה להבדל בין דוגמה טובה לבין, זאת אומרת, איך להבדיל בין מה שאני רוצה. אוקיי, סליחה. הבנתי. בסדר. אז אני אחדד פה שני דברים. אחד, מה ההבדל בין
במה אני טובה לבין מה שאני רוצה, וגם איך אני יכולה להבדיל בין הרצונות דמה לרצונות האמיתיים שלי. אז אני יכולה להגיד, אני אתן לכם דוגמה, נניח על הנושא הזה של במה אני טובה או במה שאני רוצה. יש לי לקוחה, היא רצתה להיות סוג של, בוא נגיד, יועצת עסקית, יועצת שיווקית. אוקיי? ואז יום אחד היא קמה בבוקר עם איזשהו רעיון שהיא צריכה בכלל, בגלל שהיא טובה במחירות, צריכה בכלל לעשות משהו אחר. היא צריכה למכור את הייעוצים ומישהו אחר יכתוב את ייתן את השירות בפועל. וההסבר המדויק שלה היה שכאילו בגלל שהיא טובה במחירות, עדיף שהיא תעשה את זה הרי. אבל זה לא באמת מה שהיא רצתה, אוקיי? עוד דוגמה, מישהי שעדיין מתלבטת בבחירה בדיוק שלה, של האם היא צריכה לעבוד עם נשים או עם ילדים, אני תכף אתן עליה דוגמה. היא טובה גם עם ילדים, היא הייתה נהדרת עם ילדים, זה גם העולם הישן שלה, אבל פה היא מפחדת בעצם להתמסר לעולם החדש, אוקיי? לעולם שבו באמת היום מדבר מהבטן שלה, לעולם הנשים המבוגרות, והיא נמנעת מזה, ולכן היא בעצם הולכת נגד הרצון. עוד פעם, היא לא אומרת את זה, זה לא... זה לא בעצם, היא לא עושה את זה בניגוד כאילו לרצון, היא באמת חושבת שזה מה שהיא רוצה. אבל עוד פעם, זה כמו שנתתי לכם את הדוגמה, אותה זמרת שרצתה להיות זמרת רוק, היא באמת רצתה להיות זמרת רוק, זה מה שהיא ראתה, אוקיי? זה מה שהיא רצתה להידמות אליו. מצד שני, היא לקח זמן שהיא השלימה בינה לבין עצמה, שהיא לא באמת זמרת רוק. אני יכולה להגיד לכם, היה לי חלום כזה בלהות, להיות ככה אשת עסקים, מולחת, סטארט-אפיסטית, סוכנת לדלן מטורפת שסוגרת עסקאות של מיליונים. וואלה, אני לא שם. סוגרת עסקאות של מיליונים יכול להיות כן. זה בהמשך. אבל לא מהנשות עסקים המחויתות האלה, מנכליות וזה. זה לא שם. אבל בראש שלי כן רציתי להיות באיזשהו מקום שם. אז נכון, גבריאלה, זה חייב להתחבר איכשהו, אבל המון פעמים זה מבלבל. הנה, אני אתן לכם את הדוגמה הזאת. הלקוחה הזאת היא לקוחה שהיא מאוד מאוד כישרונית, ודווקא, בוא נגיד, הכישרוניות יותר, שטובות בהרבה מאוד דברים, מתקשות יותר לבחור. אז מה שקרה זה שהיא באמת באה מעולם הילדים, והיא בתחום הטיפול, והיא עבדה הרבה מאוד עם ילדים, אבל היום פתאום אני קולטת שכל שיתוף פעולה שהיא רוצה לעשות, היא עושה עם המטפלת הזאת, היא איזושהי סדנה עם נשים, היא עושה את זה, משהו עם נשים. כל דבר היא רוצה להיות שם עם נשים, אבל היא מפחדת להתמודד עם זה לבד, היא מפחדת לעמוד ולהגיד, זה מה שאני רוצה לעשות. היא הולכת סחור סחור. עכשיו, לי מאוד מאוד היה ברור מה הרצון שלה. וגם ששאלתי אותה, אם באידיאל, עזבי אותך עכשיו מגבלות, לא מגבלות, היית יכולה לטפל כל היום, והיו מביאים לך את המטופלים בלי להתאמץ, במי את מטפלת, בילדים או בנשים. אוקיי, עכשיו, למרות השאלה הזאת היא קריטית, תשימו לב, השאלה הזאת היא קריטית, כי לא תמיד אנחנו יודעים לענות עליה, על אמת בעצמנו, אבל היא כן ענתה על נשים, אבל עדיין היא התקשתה לשחרר את הילדים, ואני יכולה להגיד לכם שזה קושי מאוד מאוד גדול בנושא של בחירה, במיוחד בנושא של קהל יעד ודיוק, גם קהל יעד וגם סל מוצרים. בשני המקרים האלה קשה לנו לדייק את עצמנו, קשה לנו לבחור, אנחנו המון פעמים די בתחילת הדרך מפחדים לפספס, ואנחנו לא שמים לב שאם אנחנו נלך עם הרצון שלנו, הוא יוביל אותנו בדיוק למקום שאנחנו צריכים, לעבר השפע, לעבר באמת השגשוג, ואנחנו פשוט צריכים רק להישמע לו. עכשיו, איך אני מבדילה בין רצון דמה לרצון אמיתי? אז קודם כל, כמו שאמרתי, זה איזשהו תהליך אישי, מה שנקרא, כילוף של שכבות וקצת מסע לכיוון האותנטיות שלנו, כי אמיתי בתקופות שמה שנקרא החלום של להיות אשת עסקים ידהד בי, זה באמת מה שחשבתי שאני רוצה לעשות, אבל זה לא באמת היה אני, הייתי צריכה לעבור איזושהי דרך.
אז מה ש... אז איך אני יכולה בכל זאת להבדיל? תשימו לב קודם כל שהבחירות שאתם, זאת אומרת שכשאתם נשמעים לרצון, זה באמת במקום שהוא גבוה ולא נמוך, רגשית, אנרגטית והכל. זאת אומרת ש... כי המון פעמים דווקא במקומות של הצמיחה, אותה לקוחה כן הייתה מתחברת למקום הזה שהיא צריכה לכוון אך ורק לנשים, אבל כשהיא הייתה במקום קצת יותר הישרדותי, קושי כלכלי פתאום הגיע, פחות מטופלים החודש, היא הייתה חוזרת לרעיונות ההתפזרותיים על ילדים, ולעבוד עם ילדים ולעשות כל מיני אירועים לא קשורים לכלום, וזה היה ממקום הישרדותי. אז אנחנו תמיד נבחן את הרצון ממקום שהוא גם האם זה אותנטי לי, וגם ממקום שאני בודקת את עצמי שזה לא ממקום נמוך. שנייה. עכשיו כן יש את השאלה הזאת, שאם באמת היו נותנים לכם באידיאל, אז מה הייתם עושים בלי, כאילו אם היו משלמים לכם כסף וזה, ולא הייתם צריכים להתאמץ, אבל תשימו לב, השאלה הזאת היא כן היא קריטית. אז גבריאלה אומרת אולי היא צריכה שני קהלי יעד, גבריאלה לא בטוח שהיא צריכה שני קהלי יעד, המון פעמים נורא ברור לראות שיש עולם ישן, עולם ישן של מישהו ועולם חדש שהוא צריך להתמקד בו, אז אני לא מתיימרת להיות זו שצודקת, אבל אני באופן אישי חושבת שעסק קטן לא יכול להתמקד, בטח לא שאין משהו, שאין בסיס יציב, קשה מאוד עד בלתי אפשרי להתמקד בשני קהלי יעד, אלא אם כן יש דרך שיווקית קצת לפתור את זה, אני לא אכנס לזה. מיכל, את שואלת מה זה אומר ממקום נמוך. מקום נמוך, אז נתתי דוגמה, שאם באמת יש לי איזושהי דאגה מסוימת, נניח דאגה כלכלית, אז זה מקום יחסית נמוך, שעלול להשפיע על, על ההחלטות שלי. אני אתן לכם עוד דוגמה. אוקיי? כתבתי עליה גם, אחת הלקוחות שלי, שהיא גם יועצת עסקית, יועצת שיווקית כזו, לקוחה מהעבר, היא יותר מתאימה, יותר ככה התמקדה בלקוחות בינוניים, לקוחות קצת יותר גדולים, לא עסקים קטנים, אבל היא התקשתה להשיג אותם, והיא גם התקשתה להניע את עצמה לשיווק. ואז היא החליטה שהיא יוצאת בסדנה, והיא באה אליי יום אחד עם יציאה, זהו, אני החלטתי, אני יוצאת עם סדנה, והסדנה שהיא החליטה שהיא יוצאת אליה, זה ללמד עסקים לפתוח את העסק, מה שנקרא עסקים בתחילת הדרך. עכשיו, איפה הקהל שהיא מכירה, יודעת ופועלת איתו, ואיפה בכלל הרעיון של הסדנה. עכשיו, למה היא הלכה לשם? היא גם כאילו אני התחלתי לשאול אותה על הדברים האלה, ופתאום הדברים שהיא ענתה לי, זה נראה לי שיהיה לי קל לעשות את זה, נראה לי אני טובה בזה, זה מי שכרגע אולי אני פוגשת, זאת אומרת, עוד פעם המקום הזה של הטובה והקל ולא הרצון. היא חשבה שזה מה שהלקוחות מחפשים, ועוד פעם, כשאני, זה מה שמנחה אותי בצורת החשיבה, אני מיד חושבת שאני הולכת למקום הלא נכון. אז מיכל, את אמרת תודה כי זה אומר שעניתי לך, אוקיי, אני חדד, המקום הנמוך זה מקום שבו אני מונעת לא מהעוצמות שלי, לא ממקום שבו אני מרגישה שאני בטוחה בעצמי, אלא להפך, ממקום של חוסר ביטחון, ממקום אולי של הישרדות עלול לקרות, מקום של רגשות נמוכים, עצב דיכאון, כל מיני דברים כאלה. הדוגמה הכי טובה למקום הזה של הרצון היא אני, בעצמי. אני באיזשהו, הייתי הדחקה של כמה שנים טובות, שפשוט ניתקתי את עולם הרוח ממי שאני. עכשיו, אני עוד רוחנית לפני שבכלל הכרתי את עולם העסקים, אני בגיל 15 מתעסקת ברוח. יחד עם זאת, הרבה מאוד שנים בכלל לא הבאתי את זה לידי ביטוי. והמקום הזה שבו אני שילבתי את זה, זה המקום שבו העסק שלי התחיל לעבוד. רק שבעצם הבאתי את עצמי בשלמות לידי ביטוי.
רושמים לי פה, גבריאלה, מה את אומרת? זה המקום בו שוקלים לסגור את העסק ולחזור להיות שכירים? על איזה מקום את מדברת? רק תחדדי לי, כי אני כנראה התקדמתי. זה, את מתכוונת למקום שבו אנחנו פועלים ממקום פחות מדויק? כן. כי זה יותר קל במובנים מסוימים, כשמקימים את העסק, זה לא פשוט. המקום הנמוך, נכון. המקום הנמוך, כשאני מתחילה, תראי, למה זה נכון שזה המקום שבו עלול גם לגרום לי לסגור את העסק? כי כשאני הולכת למקום שהוא לא מדויק לרצון שלי, למקום שבו אני פועלת מהמקום ההישרדותי, ופה אני גם עונה לך, מיכל, כי מיכל פה אומרת, לפעמים החיים מאלצים אותי לפעול ממקומות הישרדותיים. נכון. והמון פעמים אני גם מחדד, הרצון עלול לפעמים להיות מנוגד להיגיון וכאילו למה שהמציאות מבקשת מאיתנו. אבל זוכרים את הלפתוח שאילתה? זוכרים את את המקום הזה שאני לא צריכה לקבל תשובה עכשיו? אם תלכו בדרך לרצון שלכם, כמו שאמרתי לכם, הוא מצפן שיכוון אותנו בול למקום המדויק, הפתרונות לכל דבר יוכלו להגיע, אבל אני צריכה לסמוך על הרצון. אני צריכה לסמוך שהוא באמת הדרך שלי להיות גדולה, הדרך שלי לעבר השליחות שלי. זה עניין של אמונה, ללא ספק. אבל זה משהו שמוכיח את עצמו כל פעם מחדש, ואני מדברת איתכם לאורך שנים. והמקומות ההישרדותיים, נכון, עד שאני לא יבין שהישרדות זה בעצם תודעה ולא מצב אמיתי, אוקיי? וכסף זה אנרגיה ושפע זה תפיסה שאני יכולה בעצם למשוך אליי, אז אני תמיד אפעל במקומות ההישרדותיים האלה והם תמיד ינהלו אותי, והם כנראה גם כל הזמן יגרמו לי לעשות לא, דברים, לא את הדברים שאני רוצה, ואז אומר שאני כל הזמן יהיה בחוסר סיפוק ולא אגשים את עצמי. אני רק אשתף, גבריאלה אומרת ממש נכון, כמעט זרקתי את העסק מהחלון כמה פעמים, אבל כמו שאמרת לי, אני חוזרת אל מה שאני רוצה. אני שמחה ואין מה לעשות, הרצון, אם תהיו איתו עקשנים, מה זה עקשנים? תתמסרו אליו, כי המון פעמים הוא רק מחפש את ההתמסרות שלנו ואת המחויבות שלנו לשליחות, והיא זו שמביאה אותנו קדימה. בוא נתקתק. אז הרצון, כמו שאמרתי לכם, הוא המצפן. להבדיל בין רצון אמיתי לרצון דמה, אז תמיד אני ארצה לבדוק שהוא מופיע בעצם בזמן שאני בטוחה בעצמנו ולא בימי שפל ודאגה. המון פעמים יש תרגיל מגניב, אבל צריכים לעשות אותו ככה בצורה שהיא מפוקסת, פשוט לשאול את עצמי עכשיו נניח מה הרצון האמיתי שלי ולכתוב 20 פעם מה הרצון האמיתי שלי, מה הרצון האמיתי שלי הוא, הרצון האמיתי שלי הוא, והמון פעמים זה חושף דברים ממש מדהימים. אז אמרנו שאני רוצה לבדוק תמיד את ההחלטות העסקיות שלי ביחס לרצון האמיתי שלי. תמיד אני רוצה לפעול מבפנים החוצה, זאת אומרת לא מה הלקוחות רוצים, או לא מה נראה לי שזה מתאים להם, או לא מה יהיה לי יותר קל, אלא תמיד מה אני רוצה. וכן, כמו שאמרתי, לפעמים זה יהיה מנוגד להיגיון. אתן לכם דוגמה ממש טריה מהשטח, לקוחה שלי שעכשיו כל הזמן אומרת לי, אני רוצה להרוויח יותר, היא כל הזמן הייתה עובדת קשה ומתמחרת את עצמה בחסר, אוקיי? היא הבינה שהיום היא צריכה להגיד יותר לא, והמחיר הוא להפסיד לקוחות. להפסיד לקוחות, להגיד לא, אבל להאמין, והיא כרגע עכשיו במקום הזה שהיא בדיוק עוד לא ראתה את הרווח בזה. בינתיים היא בלא, היא בינתיים בזה שבסופו של דבר כל הפניות שיש אליה נסגרות בלא. אבל היא עדיין מאמינה, ואני אומרת לכם שהיא תצא נזכרת על הדבר הזה. וכן, פה במקרה כזה זה מנוגד להיגיון. איך אפשר להגיד לא לדבר כזה? במיוחד אם צריכים את הכסף. נכון, מיכל, זה ריצה למרחקים ארוכים להחזיק ברצון. אז ההתמסרות לרצון שלנו תחבר אותנו לשליחות האמיתית שלנו. ואני יכולה להגיד לכם שיותר ויותר שליחים מנהיגים, מאסטרים שמתעוררים היום לשליחות שלהם, חיים היום בעידן חדש, ומה שאנחנו צריכים לראות זה רק באמת להזכיר לנו
למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. אם תזכרו לעצמכם את השליחות המעודכנת, כי קודם כל צריך לעדכן אותה, כמו שאמרתי לכם, לא תמיד אנחנו יודעים בהתחלה מהי אותה שליחות הגדולה, ואני אזכיר לעצמי מה אני עושה, יהיה לי אפשרות לשאת את הדרך, מה שנקרא, שכחתי מי אמר את זה, אבל הוא אמר, כל מי שיש לו למה חזק או משהו כזה, ידע לשאת כל איך. אם מישהו זוכר מי כתב את זה, אז תגידו לי, ואני מאמינה שעד סוף הוובינר אני אזכר. בקיצור, כשאנחנו נלך על סמך הרצון שלנו, מה פרנק? איזה פרנק? לא, לא ניטשה. זה לא ניטשה לדעתי. לא משנה, אני מקסימום אעדכן אתכם בהמשך. אז ברגע שאני אלך לרצון הזה, מעבר לזה שיהיה לי הרבה יותר קל, אני יכולה להגיד לכם שזאת הדרך לדייק את עצמי יותר ויותר. וככה, כשאנחנו מדייקים, אנחנו חוסכים בדרך, אנחנו חוסכים בזמן, אנחנו חוסכים במשאבים, אוקיי? ובעיקר חוסכים במאמץ. כי עוד אחד מהדברים שעלולים להגיד לי שאני לא מדויקת לרצון שלי ואני לא מחוברת אליו, ניטשה רשם את זה? טוב, יאללה. אז ניטשה. אוקיי, סבבה, מקבלת, ניטשה. ניטשה כתב את זה. אז אני פה, אז הרצונות המדויקים שלי הם יובילו אותי למקום המדויק, הקל, הפשוט. הנושא של מאמץ, סליחה. בנושא של מאמץ זה עוד דרך למדוד את הדיוק שלי, כי המון פעמים אם אני בעצם מתאמצת מדי, כנראה שאני לא תמיד מדויקת עם הרצון שלי. אולי אני צריכה לקלף עוד שכבה, אולי אני צריכה להבין יותר מה הדיוק, ואולי אני צריכה גם לבדוק את התפיסה שלי לכמה אני מתאמצת, או מה מתיש אותי כל כך. אבל צריך לבדוק את זה, כי מאמץ יתר על המידה הוא גם לא נכון, אוקיי? הוא לא צריך לקרות. עכשיו, כמובן, צריך לא לשכוח ליישם את הדברים האלה ולממש אותם בחומר, את כל הרצונות האלה. זה לא מספיק שהם יישארו בגדר רצון, כי אם אנחנו לא ממשים את הרצון שלנו, עלול להיות לנו סדק רציני באמונה, תסכול מחוסר המימוש הזה שאנחנו נחווה, וזה ממש ממש פוגע בתשוקה שלנו וביצירתיות. אז תחליטו, או פרנקל או ניטשה. אוקיי? זה או זה או זה. אנחנו נבדוק את זה. אגב, לדעתי, אני פגשתי עוד משפט דומה, זאת אומרת, שהם כאילו שני ביטויים מאוד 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 דומים, כל אחד מדבר על מישהו אחר, לדעתי אני מתייחסת למה שניטשה אמר, כל מי שיש לו למה, ידע לשאת כל איך, משהו כזה. אז אוקיי, אז רק כדי אנחנו נחדד את העניין של הרצון, לפעול תמיד מבפנים החוצה, לשאול את עצמי כל הזמן מה אני רוצה, לבדוק את הבחירות העסקיות שלי תמיד ביחס לרצון, רגע, לחדד ולהזכיר לעצמי כל הזמן למה אני עושה את זה ולבדוק שאני לא מתאמצת מדי. זה הכיוון. אם יש עוד שאלות בעניין הזה, מוזמנים לשאול. בינתיים אני יכולה להגיד לכם שבאמת זה לא רק חלום ורוד של אנשים אופטימיים ורוחניים שמחבקי עצים, ממש לא ככה. אני מחברת את כל המושגים האלה למקומות מאוד מאוד פרקטיים של עשייה. והמציאות העסקית באמת יכולה להיות קלה וזורמת, היא באמת יכולה להיות. בתפיסה שלי, כמו שאמרתי לכם, זה כמו, המציאות היא בעצם סוג של כמו הפירורים של אמי וטמי, ואנחנו רק צריכים לקלוט, ללקט ולפרש את מה שהמציאות באה ורוצה להגיד לי. רגע, הייתה לי איזושהי תקלה, הכל טוב? סבבה. ובעצם אני רק צריכה ללמוד את שפת המציאות, אוקיי? ושפת המציאות, בשפה הזאת היא הרצון שלי הוא המצפן, התשוקה שלי היא הדלק שלי, ההתעסקות ביצירה והמחויבות שלי לשליחות סוללת את הדרך שלי, האתגרים הם התמרורים, ויחד עם האתגרים אני תמיד רואה שאני גם מתקדמת, והתוצאות הם תמיד המדד שלי לתיקון ולהתקדמות שלי בכיוון הנכון. אז אם אהבתם את הגישה
אם אהבתם את מה שסיפרתי לכם, אם זה משהו שהייתם רוצים לקחת אתכם צעד אחד קדימה, תשארו איתי לחלק הזה, אני הולכת לספר לכם ממש בקצרה על הסדנה שלי, עסקים חזקים מהרוח, שבה אני הולכת בעצם ללמד אתכם איך למוסס את החסמים, אבל ככה בצורה שהיא מה שנקרא סופית כזאת, שלא תישאר לנו יותר, או לפחות לא ניבהל מהם יותר. שאם ניתקל במשהו חדש, אנחנו נדע איך להסיט אותה בדרך שלנו. אני הולכת ללמד אתכם איך להקשיב ליועצת הפנימית, ומה שנקרא ללמוד את שפת הדיוק הזה, את שפת המציאות הזאת בעצמכם. איך לאמר על עצמך אחת ולתמיד, איך לדייק את הדרך העסקית. יש מפגש שלם שמתעסק אך ורק בלדייק את הדרך, וזה סופר חשוב. אז סדנה הזאת הולכת להיות ממוקדת ממש בבנייה של כל אותם הבחירות העסקיות הנכונות שמחוברות לרצונות שלכם ויקחו אתכם בדרך המהירה ביותר להצלחה. הולך להיות לנו מפגש שמדבר על שיווק רוחני, על כל היועצת הפנימית שאמרתי לכם שעוזרת לנו לדייק. איך ממש לשדרג את המציאות העסקית שלכם, להפוך אותה לקלה יותר, זורמת יותר, ופשוט שתקצר לכם את הדרך, וכמו שאמרתי לכם, זה הדרך הכי זולה שאני מכירה. הסדנה הזאת היא ממש איזשהו פיצוח של שנים, כתבתי אותה לא מעט זמן. מה הכוונה הדרך העסקית? הדרך העסקית אני מדברת על התנהלות, אבל בחירות, זאת אומרת גם התנהלות אישית בעולם העסקי, איך אני מנהלת את עצמי אל מול העסק שלי, אבל גם ממש בחירות עסקיות הלכה למעשה. אנחנו לוקחים, זה ממש החיבור הזה בין הרוח לחומר, בא לידי ביטוי הלכה למעשה בסדנה הזאת. אנחנו הולכים ממש לקחת את כל אותם, כמו שעשיתי פה פחות או יותר, לקחת איזושהי תיאוריה שהיא קצת יותר גבוהה, תפיסה יותר עקרונית, ולראות איך אנחנו מיישמים אותה הלכה למעשה, תוך כדי זה שאנחנו פשוט הופכים את הדרך יותר קלה, כי אנחנו מסיטים את החסמים, אנחנו מה שנקרא מאפשרים לעצמנו לנוע קדימה, והיא בצורה מדויקת. היא במיוחד מומלצת למי שרוצה ובשל לעלות לשלב הבא בעסק שלו. כי המון פעמים זה לא מספיק רק לעשות עוד שיווק, רק עוד מחירות או לתת פוש או להשקיע עוד כסף ופרסום, המון פעמים דווקא ההשקעה צריכה לבוא מתוכנו, איזושהי מחויבות אחרת שאנחנו רוצים לקחת על עצמנו, כדי ליצור את הקפיצה המשמעותית, שלא לומר קפיצה קוונטית שמתאפשרת היום בעידן של היום, ועם העבודה שאנחנו יכולים לעשות ביחד, שהיא גם משולבת רוח וגם חומר. זה בדיוק בעיניי הנוסחה המנצחת לייצר את הקפיצות הקוונטיות האלה. מבחינתי קפיצה קוונטית זה קפיצה שהיא כאילו לא הגיונית, אוקיי? ואני חוויתי לא מעט כאלה, וחוויתי גם עם לקוחות קפיצות כאלה. אז אני יודעת שזה אפשרי. תודה, עדי, שאת מסכימה איתי. איזה כיף לי. אז אני רוצה להציע לכם הצעה מיוחדת. מגיע לכם על זה שאתם נשארתם איתי הרבה מעבר למה שאמרנו. יצא ככה, היה ככה באמת השתתפות ממש נפלאה. אני ממש שמחה ומוקירה תודה על כל מי שהיה פה איתנו, היו פה יותר מ-20 ומשהו איש במהלך כל הדרך, וזה באמת היה תענוג. אז מה אני מציעה לכם? מחיר מיוחד לסדנה שלנו, רק עד מחר בבוקר זה עולה לכם 1,500 שקלים, אפשר לחלק את זה גם ליד 5 תשלומים. 5 הנרשמות הראשונות שהתעוררו וירצו ויבקשו, יקבלו פגישת סקייפ אישית ממני, פגישה כזאת היא במשך של 1.5 שעה, פגישה אסטרטגית, שיכולה גם לעזור לכם לעשות איזושהי תוכנית עבודה, אולי לשנה החדשה, אולי לעבור איזשהם חסמים, אולי לבדוק איזושהי דילמה קריטית, אוקיי? הסדנה, הפגישה הזאת היא בשווי של 550 שקלים. לקבוצת הוואטסאפ הבאה שלי, שחלק מכאן, ממי שנמצא כאן כבר מכיר, אז אתם יכולים לקבל ככה, מי שתירשמנה עוד היום, השתתפות חינמית. הקבוצה הזאת היא קבוצת ליווי של חודש, קבוצה עסקית שכל יום מקבלים ממני סרטון שהוא מהעולם שלי, של החיבור של הרוח והחומר. עיניו, תודה לך שגם היית איתנו. ו
הדבר האחרון זה סט כלים עסקיים לעבודה אפקטיבית, זה 4 הדרכות אינטרנטיות ו4 קבצים שהמסת בכל עסק, שהם גם באמת לשפר את ההתנהלות העסקית שחובה, חובה, חובה שיהיה בכל עסק. סך הכל, כל הבונוסים האלה בשווי של 1,500 שקלים, וזה פתוח אך ורק עד היום. אתם אמורים לראות עכשיו את ההצעה הזאת, מי שרוצה ככה להסתכל ולהעמיק יותר, יכולה להיכנס לעמוד הנחיתה של הסדנה שצרפתי לכם כאן. סדנה מדהימה, אני חושבת, אני במקומכם לא הייתי הולכת לישון, חושבת על זה טוב טוב טוב, בחיוב, ומצטרפת. הסדנה הזאת מתחילה בשביעי, ב-12, ימי חמישי בבוקר, ומי שתבחר לצאת איתי לדרך, או מי שיבחר לצאת איתי לדרך, הולך לעבור קפיצה משמעותית. אז אם התחברתם, מיכל, את באה? איזה כיף. יאללה, מיכל, אז תנצלי את המחיר המיוחד, וככה תקבלי גם את כל הבונוסים. ומי מצטרפת למיכל? אני מעוניינת לדעת, אני רוצה לשמוע, ואני אהיה זמינה לכם באימייל ומחר גם בטלפון, למי שככה עוד מתלבטת ורוצה להבין אם זה מתאים לה, או שיש כל מיני שאלות, אבל כן צריך מה שנקרא לכתוב לי על זה לפני 9 בבוקר, כדי שאני באמת אתייחס לדבר הזה. אז מה אני אגיד לכם, חברות וחברים, הכי נהניתי בעולם, ההתרגשות והפדיחות של ההתחלה, התחלפו להן בהתרגשות, שמחה ויצירה. אני שמחה שהייתם כאן איתי, מקווה שקיבלתם הרבה מאוד דרך, מקווה שהפלתי הסימונים. מוזמנים לכתוב לי גם שאלות אם עלו, גם תובנות שקיבלתם, אני יותר מאשמח שתשתפו אותי, ומאחלת לכם מכל הלב הצלחה, התפתחות, בא לי שתצליחו, בא לי שהעסק שלכם יגדל, בא לי שתגשימו את השליחות שלכם, כי מגיע לכם להגשים את השליחות שלכם, ומגיע לנו שיהיה לנו קל ולא קשה בעסקים. ככה אני מאמינה, מקווה לראות אתכם בעתיד ולשמוע מכם עוד ועוד ועוד, ומקווה גם לראות חלק גדול מכם בסדנה או בסדנאות הבאות שלי. אז אוהבת אתכם, אני מחבת השידור, תגידו לי איך היה. תודה שוש, שיהיה ערב טוב. אשמח שתכתבו לי ככה באמת איך היה ומה קיבלתם, שיהיה לכם ערב נפלא. להתראות יקרים שלי. תודה, שמחה סגל, תודה, תודה. ביי. כיף לשמוע עדי, כיף לשמוע גבריאלה, אני ממש ממש ממש, גם אני אוהבת אותך, תודה עיניו, להתראות, ביי ניבילה, הרבה תובנות, אז תכתבי לי מיכל. זו רק ההתחלה, אנחנו מחכים ככה, מחכה לנו עוד דרך נפלאה גם בסדנה ולכל מי שיצטרף אלינו. ביי ביי, ביי חברים, להתראות לכם, ותודה שהייתם איתי והקדשתם את הזמן. כל הכבוד לכם.